בעתיד לבוא כתוב, כי מת אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. וכתוב בזוהר הקדוש, נון פלאות. לא עשר פלאות, אלא נון. ואם בהגדה מחלוקת היא בלעזר ועקיבא, 200, 300 מכות, פה יהיה מחלוקת 1,000, יותר מ-1,000 מכות, נון פלאות יהיה. ונון פלאות אלה יהיו ראו עינינו, וישמח לבלבל, יהיה ממש, נראית את כל הניסים ונפלאות. נראו שמות העולם באים ותמלא לכם נגדנו, השם זורק עליהם למעלה, זה מין וירוס כזה שרגליהם מתמוטטים, נמקו עיניהם, בשר שלהם מתמוטט, ועניים כמו דייסניים, הכל יראו עינינו את כל הניסים ונפלאות האלה. ולא רק זה, אומות העולם יגידו, רגע, רגע, כתוב מלחמת גוג ומגוג, כתוב מלחמות בזמן המשיח צריך להילחם, אנחנו אומרים, משלמה פנים בשפתנו, מחשבה רעה שלכם מצרבת למעשה, כאילו עשיתם לנו את הדברים האלה. די, עשיתם לנו, כאילו, עוד אבותינו, אבות אבותינו סבלו, אנחנו מצרפים את הכל. אז עכשיו, כשבא המשיח, יבוא בלי חבר המשיח, בלי יסורים, בלי כלום, יבוא המשיח מיד. מתפלל לפני בורא עולם, ריבונו של עולם, קרע רוע גזר דיננו. כמו שקרע אותם בזמן בקריעת ים סוף, ועברת אותם בתוך הים בזכות התורה. כמה תורה יש היום? כמה לימוד תורה יש היום? איפה היה בעולם כמו בזמן הזה? הולכו לראות את לומדי התורה, ועוסקים בתורה, ומקיימים במצוות, ועושים חסד, ויעשה עמנו בצדקה תיקונני. בזכות מצוות הצדקה נזכה לגאולה שלמה ועגלת מלכים ועברו אמן. ראינו כעת את הדברים שהרב, חכם עדיף מנביא, את הדברים שהוא אמר, הוא באמת צריך להבין שכשאנחנו רואים מגפה, זה לא מקרה טעות, תקלה, איזה מישהו עושה טעות ואכל איבר מן החי והעולם סובל, אלא זה דבר שהוא היה מתוכנן והכל לפניו התברך שמו ויתעלה. וכשהרב מדבר על זה, אז הוא מסתמך על מקורות. אנחנו נלמד היום חלק מהמקורות האלה. מקור אחד שכדאי לשים אליו לב, זה מדרש רבה בשיר השירים, פרשה ב', שם חכמינו דיברו על זה. אני אקרא לכם כמה מילים מהמדרש. כתוב שם שיר השירים, כל דודי הנה זה בא, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. אז יש משל כמובן ויש נמשל, ובנמשל רבי יהודה ורבי נחמיה ורבנן, שלוש דעות. רבי יהודה אומר, כל דודי הנה זה בא, זה משה. בשעה שבא ואמר לישראל, בחודש הזה אתם נגאלים, אמרו לו משה רבנו, איך אנו נגאלים? ולא אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, ועדיין אין בידינו ל-210 שנים. קיצור, אומרים לו, עוד לא הגיע הזמן הגאולה. משה, אתה טועה. אנחנו, יש לנו נבואה מפורשת שנאמרה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. אלוקים קראת עליה ברית, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אז מה אתה אומר שיש כעת גאולה? אמר להם, הואיל והוא חפץ בגאולתכם, אינו מביט בחשבונותיכם, אלא מדלג על ההרים, ההרים. אין הרים וגבעות האמורים כאן, אלא קיצים ועיבורים. מדלג על החשבונות ועל הקיצים ועיבורים. ובחודש הזה אתם נגאלים, שנאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים. זאת אומרת, לפעמים אנשים יש להם חשבונות שהם אומרים, לא יגיע הזמן, חכה וכו'. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר את זה למשה רבנו, ומשה רבנו אומר לעם ישראל, על זה נאמר, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, הערים והגבעות זה החשבונות שלכם. יש חשבון שמיים שהוא שונה מהחשבון שלכם, שונה בחישוב השנים שלכם. זה דעת רבי יהודה. רבי נחמיה אמר, כל דודי הנה זה בא זה משה, בשעה שאמר לישראל בחודש הזה אתם נגאלים. אמרו לו משה רבנו, איך אנו נגאלים, ולא אין בידינו מעשים טובים. אמר להם, הואיל והוא חפץ בגאולתכם, אינו מביט במעשיכם הרעים. במי מביט? בצדיקים שבכם ובמעשיהם, כגון אמרם ובית דינו. זאת אומרת, די בכך שיש את אמרם ובית דינו, או יש צדיקים כמו משה, או יש צדיקים בודדים, שבזכות אותם צדיקים בודדים, זה נחשב כאילו לכל עם ישראל יש מעשים טובים. זאת דעת רבי נחמיה. דעת חכמים,
הם אומרים, כל דודין איזה בא, זה משה, בשעה שבא ואמר לישראל, בחודש הזה אתם נגלים, אמרו לו, משה רבנו, איך אנו נגלים? ולא, בכל מצרים מטונפת מעבודת כוכבים שלנו. אמר להם, הואיל והוא חפץ בגולתכם, אינו מביט בעבודת כוכבים שלכם, אלא מדלג על הערים ואין הערים, אלא עבודת כוכבים, כמו שכתוב פסוק, על ראשי הערים יזבחו ולגבות יקטרו. ובחודש הזה אתם נגלים, שנאמר, החודש הזה לכם. זאת אומרת, גם אם חלילה עם ישראל עובד עבודה זרה, אם הקדוש ברוך הוא החליט שיגיע הגאולה, הוא לא מסתכל על מדרגה רוחנית, בין אם זה כמו דעת רבי נחמיה, שמדבר על חסרון במצוות, ובין זה כדת חכמים שאומר, שאומרת שיש הרבה חסרונות. אלוקים מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, על החשבונות, על העבירות, על החסרון במצוות, ואומר, החודש הזה לכם, חודש ניסן, ראש חודשים. זה דבר מאוד חשוב, כי זה נכון גם כן בדור שלנו. איך הגמרא, כך אומר המדרש, רבי יהודן ורבי חוניה, רבי יהודן בשם רבי אליעזר אליעזר, בנו של רבי יוסי הגלילי ורבי חוניה בשם רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל דודי הנה זה בא, זה מלך המשיח. לא מה שדיברנו עד עכשיו על המשה, אלא מלך המשיח. בשעה שהוא אומר לישראל, בחודש הזה אתם נגלים, אומרים לו, איך אני נגלים, ולא כבר נשבע, הקדוש ברוך הוא שמשעבדנו ב-70 אומות, והוא משילם שתי תשובות, ואומר להם, אחד מהם גולה לברבריה, ואחד מהם גולה לסמטריה, דומה כמו שגליתם כולכם. אדם אחד מעם ישראל נמצא בניו זילנד, ואחד נמצא באוסטרליה, ואחד נמצא במקום כזה, ואחד במקום אחר. עם ישראל הוא כאיש אחד בלב אחד, אחד מאיתנו היה שם, זה מספיק. עוד פירוש אומר, אלא עוד אלא, שהמלכות הזאת מכתבת טירוניה מכל העולם, מכל אומה ואומה. קוטי אחד וברברי אחד בא, משעבד אתכם כגון ששעבדתם בהם כל אומתם, וכאילו משתעבדתם משבעים אומות, בחודש הזה אתם נגלים. זאת אומרת, מכיוון שהיום האומות הן מעורבבות, זה לא אומה אחת, אז מספיק שאומה אחת השתעבדה בנו, מכיוון שהיא מעורבבת מכל האומות כולם, הרי כאילו 70 אומות נשתעבדו בנו. הדבר הזה נאמר, שוב כלפי כל אלה שאומרים, שעוד לא הגיע זמן הגאולה. אז מה המשך המדרש? אומר המדרש, אנחנו קצת מדלגים. אומר, ענה דודי ואמר לי, קומילך, חייתי, יפתי ולחילך. כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף, הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. אומר על זה המדרש, על פי הפשט, כבר נגמר החורף, מגיע כבר זמן, חודש אביב, חודש הציפורים מצייצות, התאנה חנתה פגיה, החורף שבו כל האילנות יבשים ולא נותנים פירות, עבר, הנה עם ישראל התחיל לתת פירות. חכמינו במדרש ממשילים את זה ואומרים, ענה דודי ואמר לי, ענה לי על ידי אליהו ואמר לי ידי מלך המשיח, מה אמר לי? קומילך, חייתי, יפתי ולחילך. אמר רבי עזריה, כי הנה הסתיו עבר, זו מלכות אדום. כאן כתוב קוטים, שהוא מצנזורה, שמסיתה את העולם ומטעה אותו בכזביה. למה? כי הם אומרים, משקרים ואומרים שאלוקים הפר את הברית עם עם ישראל וקראת איתם ברית חדשה, כזבים. העין למדת דעת אמר, כי יסיתך אחיך בן עמך, כן? אחיך, עשיו, בן עמך, הוא בן של רבקה, הוא מסית אותך. אז הסתיו, המסיתים הלכו, הגשם חלף הלך לו, זה השעבוד. הניצנים נראו בארץ, אלו ניצחונות שמנצחים את אומות העולם. אנחנו פה מבינים בדיוק על מה מדובר. מי הם? רבי רחל בראשון רבי יצחק, כתיב, ויראני השם ארבעה חרשים, ואלו הם אליהו, מלך המשיח, ומלכי צדק, ומשיח מלחמה. את הזמיר הגיע, הגיע זמנם של ישראל יגאל, וממילא הגיע זמנה של אורלה להיזמר. זמיר הכוונה, קוצרים את החלקים השליליים, כן? הגיע הזמנה של מלכות אדום שתכלה, הגיע הזמנה של מלכות שמיים שתתגלה, שנאמר, והיה השם למלך על כל הארץ.
ממילא כל התור נשמע בארצנו, זה איזה זה, זה קולו שמלך המשיח המכריז ואומר, מה נבוא על הערים רגלי מבשר, ועל זה אומר המדרש, אמר רבי חייא בר אבא, מה פירוש התנ"ך ענתה פגיה, סמוך לימות המשיח דבר גדול בא לעולם, מגפה מגיעה לעולם, והרשעים קלים. ולמה הם קלים? והגפנים סמדר נתנו ריח, אלו הנשארים, ועליהם נאמר, והיה הנשאר בציון ונטר בירופליים קדוש יאמר לו. אומר המדרש, אם אתה רואה את המגפה שקורית, המגפה הזאת היא מגפה שנועדה להוריד למטה את אותו מלכות גאוותנית, אם תגביה כנשר, בכוכבים שים כניך, משם הורדך נאום השם. אתה חושב את עצמך למעלה, אתה בזוי אתה מאוד, זה המטרה שלה, זאת המטרה של המגפה, להפיל את, את אותה מלכות שקר, אותה מלכות כזב, אותה מלכות שבאה ואומרת, אלוקים בחר בנו, והפר את הברית איתכם, שהמשיח הוא שלנו ולא משיח בית דוד. אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא, כדי להוריד אותם מגאוותם, משם הורידך נאום השם, הופלח להם מגפה ומפיל אותם. מאיפה המדרש יודע את זה? הרי המדרש דורש פה פסוקים. אז אם נתבונן ונראה, נראה שהמדרש באמת בנוי על יסודות מאוד מאוד משמעותיים וחזקים. הוא באמת כמעט מתבונן, וכמעט בכל מקום שבו מוזכרת מגפה, בתורה, בנביאים, בכתובים, היא תמיד בהקשר לגאולתם של ישראל, ממש בכל מקום. אם נתחיל בספר שמות, שם אנחנו מכירים את עשר המכות. עשר המכות, חלקם לכל הפחות, נקראות בתורה מגפות. כך נאמר על מכת ברד, כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי אל ליבך, ובעבדיך ובעמך. למה? מה המטרה של מכת ברד? פה כתוב מפורש. בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. ובאמת מכת ברד, אנחנו יודעים, שזו מכה שהבדילה בין אלה שיראה השם לאלה שאינם יראה השם. כי כל המטרה של המכה הזאת, של מכת ברד, בעבור אראותך את כוחי ולמען ספר שמי בכל הארץ. ולכן כתוב שבאותו אותה מכת ברד, הירא דבר השם מעבדי פרעה, הניס את עבדיו ואת מקניו על הבתים, בתוך אומות העולם, בתוך מצרים באותה שעה. היו כאלה שהיו יראים בדבר השם, והם שמעו בקולו, ואשר לא שם ליבו, מה זה? לא כתוב אשר שאיננו יראה השם. אשר לא שם ליבו. קורה משהו, והוא לא שם לב. מה זאת אומרת לא שם לב? יש מכת דם, צפרדע, קינים, ארור, קורה. הוא אומר, מקרה. הוא לא מתבונן, יש פה משהו. זה נקרא לו ירא שמיים. הוא לא רואה, הוא לא מסתכל. הוא לא שם לב, הוא לא מסתכל. הוא לא מסתכל, אז הוא יעזוב את עבדיו ואת מקניו בשדה. ובאותה שעה, אשר מוריד ברד, וכל אל שהיה מקנם, כל מי שהיה מקנה שלו בשדה, מת, כן? וזה נקרא לא ירא השם. אינו ירא השם זה מי שלא מתבונן. זה מאוד חשוב לזכור את זה. כי יש ביטוי בחז"ל שאנחנו תמיד רואים אותו, מה זה לא שם לב, כן? אז יש פסוק אומר, בסוף 40 שנה של ישראל במדבר, אז אומר הפסוק, לא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. לא שמים לב, אשר לא שם ליבו. ממילא הוא לא רואה ולא שומע. קורא הדברים מול עיניו, הוא לא רואה ולא שומע. זה נקרא חוסר יראת שמיים. שאדם, דברים מתרחשים מול עיניו, והוא לא מסתכל, לא מתבונן, לא שם לב, לא מתבונן. ממילא הוא לא רואה. ממילא הוא אומר, הוא שומע שמשה אומר, יהיה מכת ברד. הוא יודע שיש לו 100 פרות בעדר, ויש לו עבדים ששומרים עליהם, והוא לא מתבונן ומשאיר אותם, והם נהרגים. וזה שהם חוטפים מכה בגלל שהוא לא שם לב, זה נקרא לו ירא שמיים. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לנו גם כן, כן, 40 שנה היינו במדבר, לא נתן השם לכם לב הדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה.
ומכיוון שלא היה להם לב לראות, ולא היה להם יראת שמיים, הם לא נגלים, ישרים במדבר 40 שנה. 40 שנה עקות בדור ואומר, רם תועל לבבם והם לידו דרכי. אתה לא שם לב מה שקורה? אשר לא שם ליבו? זה לא יראה השם. יש יראה השם ויש אשר לא שם ליבו, שהוא לא רואה. הוא לא שם לב, אז הוא לא רואה. הוא לא רואה, אז הוא לא יראה השם. ויש באמת תפילה של הרבי מחבד, הוא אומר אותה בשיחה. בשנת תשנ"א, היה ניסים גדולים בעם ישראל. באותם שנים גם סדאם חוסיין נפל, גם מלכות הרשעה של רוסיה, שמנעה מיהודים לצאת מרוסיה וכל שאר הארצות. אז הוא אומר, אנשים לפעמים רואים את הדברים האלה, מתרחשים לנו מול העיניים, אנחנו לא שמים לב, ממילא לא רואים. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל אחד ואחד מישראל שיהיה לו העיניים לראות וממילא האוזניים לשמוע ולב לדעת לראות את המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים מהם, את הניסים הגדולים שקורים בכל יום. כך הוא כותב בשנת תשנ"א, שזה שנה שהוא דרש אותה, נ"א, הראינו נפלאות, כן? והוא שם שואל, והזכרנו את זה כבר פעם אחת, ששואלים איפה רואים נפלאות, ורק תפתח את עיניים ותראה. אז שוב, המקור הוא כמו שאנחנו כולנו רואים, זה לא רק מהפסוק הזה של לא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות, אלא ממש כמו מהפסוקים של פה. אז גם פה כתוב המילה מגפותיי, והפעם השנייה שאנחנו קוראים את המגפות, זה כמובן במכת בכורות, שם כתוב, ועבר אדוני ינגוף את מצרים וראה את הדם על המשקוף, על המזוזות, ועל שתי המזוזות, וגם עם ישראל מתבהל, כי הייתה זעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת, אבל הוא מזהיר אותם, אל תפחדו, כן? אתם תקריבו קורבן פסח, ולא ייתן המשחית לבוא לבתיכם לנגוף. המגפה לא תפגע בכם, המגפה הזאת שאתם שומעים, אל תתבעלו, זה כל מה שעשיתי, לא עשיתי לכבודכם. יש את המדרש המפורסם שעשו ממנו כבר שיר, שבשעה שמלך המשיח בא, כתוב שיש מלחמות בין אומות העולם, מלך פרס, מלך ערב, וישראל מתבעלים, ואומר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא בשבילכם. אתם רואים את המגפות האלה? אל תתבעלו. כן, זה מדבר עלינו עכשיו, היום, בדור הזה, בשעה הזאת. אומר ריבונו של עולם לנו, לכולנו, כל מה שאני עושה, לא עושה אלא בשבילכם. אל תתבעלו. אל תתבעלו. אני אקטע, וזה דבר שאנחנו צריכים לשים לב לב. אנחנו לפעמים אנשים, בשעה הזאת של המגפה שקורית בעולם, שמתים אלפים מהאיראנים ואלפים ממקומות אחרים בעולם, ואנחנו מפחדים שיבוא אלינו, ברוך השם נזהרים, וטוב שנזהרים. אבל אל תיבהלו. כל מה שעשיתי לא עשיתי לה בשבילכם, למענכם. ותשימו לב, זה בשבילכם, אתם תשימו לב, ורק כל המדרש שמה, יש שם את המדרש שאומר שבשעה שמלך המשיח בא, עומד לגג בית המקדש, ואומר לישראל, הנביאים, הגיע הזמן גאולתכם. כולם שואלים, מה זה הנביאים הגיע הזמן גאולתכם? רק מקדש. אבל אם אדם לא שם לב, גם אם יש משיח עומד על גג בית המקדש, הוא לא רואה. וכשהוא שם לב, אז הוא רואה הכל. זה ההבדל בין יראת שמיים ולא יראת שמיים, והדברים הם חשובים, אני רוצה לקרוא לכם דבר שכותב החפץ חיים. הוא אומר דבר מבהיל, הוא אומר ככה. כל עניין רוחני לא יהיה ניכר ערכו ולא יהיה מורגש טעמו רק למתבונן בו. זאת אומרת, אם אדם מתבונן, אז הוא יכול לראות. ולמשל, ידיעת התורה, ללומדים ולמתעסקים בה. וממש כזה תהיה ביאת המשיח שהיא התגלות השכינה בכל העולם. ומי שאינו מתבונן בביאת המשיח לא ירגיש בה מאומה. אז החפץ חיים אומר את הדברים החשובים האלה, למה הוא אומר אותם? מתוך ההבנה.
שזה המציאות שיש לעם ישראל. שמתבוננים, רואים. לא מתבוננים, אז כמו לא עלינו, כמו מה שקרה במכת ברד ובמכת שנבין, היה אבא עליו השלום מזכיר בשם חכמי לצדקה עליו השלום, להבין מה זה. יש כתוב, נקרא לכם את זה, שכתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא מכה את מכת בכורות, כן? אז יש פסוק שנקרא לכם את הפסוק, שבאותה שעה של מכת בכורות כתוב, מיד את זה, את הפסוק, ויקום פרעה לילה הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים כי אין בית אשר אין במת, אין שם מת. אומר שם רש"י, ויקום פרעה ממיתתו. מילה אחת. אז אמור אבא עליו השלום, היה אומר בשם חכם יהודה צדקה עליו השלום, מה רש"י בא לומר במילה ממיתתו? אומר, אדם שיש לו יראת שמיים, שומע 9 פעמים ממשה רבנו הזהרות, אומר לו, דע לך, תהיה מכת דם, והיא קוראת. צפרדע קוראת. הוא קובע לו זמן מתי היא תלך מכת צפרדע, והמכה עוזבת בשעה שמשה רבנו אומר. אתה רואה שמשה רבנו 9 פעמים צודק. אומר לך, תהיה מכת בכורות. הבן שלך ימות. וגם אם אתה עושה פרצוף כאילו אתה לא מתרגש ואתה לא מאמין ואתה לא סומך עליו, אבל לכל הפחות, תהיה במתח, תסתכל, רגע, הגיע חצות, לא הגיע חצות, קרה, לא קרה. לא, פרעה הלך לישון. פרעה יושן במיטתו. ופתאום בהפתעה מופתע לגמרי. כן? וואו, זה קורה באמת. איך לא שמתי לב? זה נקרא לו חוסר יראת שמיים. כשיש אדם חוסר יראת שמיים, גם יזהירו אותו, וגם יגידו לו, וגם הוא רואה מולה אם זה קורה, נגיד, מקרה קרה מקדם, זה כנראה משהו מפה סינופטית, צפרדע, זה סוג של מגפה שקורית כל פעם, באופן מקרי, קינים וכן על זה הדרך, וגם אנחנו, לא להיות חלילה, אפילו לא כאלה חלק יעקב. הנביא אומר לנו, אנחנו נקרא את זה עוד מעט, שזאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל הגויים, וזה קורה לנו מול העיניים, ונגיד מקרה. אסור לומר מקרה. שלא נהיה חלילה. לא חלקיק אחוז ממה שהיה לפרעה, וכל עבדיו וכל מצרים. חלקיק קטן גם לא. כן, הם אומרים, לא ידעתי את השם ואת ישראל לא השלח. אנחנו כן יודעים את השם, כן רואים את השם. כן אומרים יש השם בקרבנו, כן אנחנו רואים איך הוא פועל בתוכנו. אז אלה המגפות שאנחנו רואים שנועדו להוציא את ישראל ממצרים. כן, כדי להסיר את העקשנות, את אטימות הלב והעיניים של פרעה ועבדיו. הקדוש ברוך הוא שולח את המגפות שלו, והמגפות האלה הן בסופו של דבר גורמות לפרעה לבוא לומר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, ולכו עבדו את השם כדברכם. זאת אומרת, בסופו של דבר, אלה גרמו לפרעה, לצאת ממצרים, ותחזק מצרים על העם, למאר שלחה מן הארץ, כי אמרו כולנו מתים, וכולי, זה, אלה המגפות של יציאת מצרים. כדי שלא יהיה נגף חלילה בעם ישראל, אז אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, אתם צריכים לתת כל שנה מחצית השקל, ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם. מה זה מחצית השקל? המחצית השקל הזאת היא תרומה שנועדה להזכיר לנו שהמטרה, יש לנו יעד. היעד שלנו זה להקים בית מקדש. ותכף נראה מה קרה כשעם ישראל לא נתן את השקלים שלו, איזו תקלה קרתה בזה. אבל כאן התורה אומרת, ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם. כשאדם שוכח את הייעוד שלו, תביאמו ותתאמו, בער נחלתך, מכון לשבתך פעלת השם, אדם לא שותף בבנייה של, בקורבנו של בית המקדש, בבנייה של המשכן, אז חלילה זה מה שקורה.
כן? וחכמינו אמרו שזה מה שקרה עם, עם בני ישראל בתקופה של דוד המלך, ומיד נדבר על זה. אבל אני רוצה עוד איזו נקודה אחת להזכיר, לפי שאנחנו מגיעים את דוד המלך, למגפה שהייתה בימיו, להזכיר את מה שקרה בחטא העגל. הרי מה זה חטא העגל? חטא העגל, העגל זה פשוט לבוא לומר, משה רבנו לא נמצא, אז יש לנו עגל, יש לנו אלוהים אחרים, כן? אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. אז מי העלה אתכם עד עכשיו? עד עכשיו העלה אותנו משה. כאילו משה זה שהוא המנהיג החזק והפלאי והנפלא והאליל, כן? והוא איננו, אז ניקח אליל אחר. וכמו שכל אחד מבין, גם זה וגם זה טעות. לא משה הוציא אותם ממצרים, אלא השם הוציא אותם ממצרים ביד משה, כן? ולכן הדבר הזה הוא דבר משמעותי, ומה שקורה לעם ישראל כשהם עושים את חטא העגל, כתוב, ויגוף השם את העם על, על אשר עשו את העגל. זה מגפה שנודעת, נוצרת בעם ישראל בגלל הבעיה הזאת, בגלל הבעיה הזאת שאנשים שכחו את השם שמוציא אותם ממצרים. אז הזיכרון הזה של הקדוש, אנחנו צריכים לזכור שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים, הוא זה, זה שמביא לנו את הגאולה. הדבר הזה הוא כל כך מאוד משמעותי, ואנחנו רואים את זה לכל אורך ה-40 שנה במדבר. כל פעם שהם טועים, אז קורה להם כל פעם תקלה, כשהם חוטאים בחטא המרגלים, אותו סיפור, כן? וימותו אנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני השם. למה? כי הם שכחו את התפקיד שלהם, את השליחות שלהם ללכת לארץ ישראל. הם רוצים להישאר במדבר, מסיבות, סיבות נסיבות שונות. שכחו שהקדוש ברוך הוא, הוא מוציא אותם ממצרים, מפחדים מהענקים, מפחדים מהכנענים. שוב, כשעם ישראל שוכח את השליחות שלו, אז חלילה מגפה. חלילה. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה להזכיר לעם ישראל את השליחות שלו, אז זו הדרך שהוא איתה מדבר עם ישראל. זה גם מה שקורה כשבא קורח, כשקורח בא ואומר שהוא רוצה להנהיג את עם ישראל, אז מה שקורה באותה שעה, הקדוש ברוך הוא שולח מגפה לעם ישראל, ומשה רבנו מכפר ואומר, ריבונו של עולם, ויפלו על פניהם ויאמרו, אל אלוהי ישראל לכל בשר, האיש אחד יחטא וכל עדה תקצוף. וכשמתחילה המגפה, כתוב, אומר משה לאהרון, קח את המחטה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם. כי יצא הכסף לפני אדוני החל הנגף. ואז לוקח אהרון כאשר דיבר משה והרס את תוך הקהל והנה החל הנגף בעם ויתן את הקטורת ויכפר על העם ויעמוד בין המתים ונחיים ותעצר המגפה. שוב, למה הקטורת? אז כבר הזכרנו פעם שעברה את מה שאומר אדמור זקן, שכשמבינים את עניין הקטורת, זה כשלעצמו עוצר מגפות. כי הקטורת עניינה ריח שכל עם ישראל מריח אותו. הקטורת הייתה מתפזרת, היו מריחים אותה עד למרחוק. וכשמריחים אותה, אז נזכרים בעבודת השם שהיא בקודש הקודשים ובקודש. עבודת השם שמחברת אותנו ומזכירה לנו את, ה... את מעמד הר סיני, כן? את השושנים, את נרדי נתן ריחו, את נרד וכרכום, קנה וכנמון עם כל ראשי וסמים, מעיין גנים, מערביים חיים, את, ה... את החיות, את הריח הטוב, את הריח החיים שהיה לנו במעמד הר סיני. אז זה עוצר את, ה... עוצר את המגפה. ושוב, גם קורח, וגם עגל, וגם מרגלים, כן, וגם בנות מדיין. כולם טעויות שאנחנו עושים אותן בדרך, ואנחנו שוכחים מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. וכשקדוש ברוך הוא רוצה להזכיר לנו את זה, אז הוא מזכיר בדרכים האלה. אז באמת, במגפה שהייתה בחטא מרגלים, מתו מעט אנשים. במגפה שהייתה בחטא קורח, מתו 14,700
מלבד המתים על דבר כוח, הנשרפים והנבלעים. אבל במגפה שקורית בתקופת, בשנת ה-40, הם כבר נמצאים בפתח ארץ ישראל. הם כבר נלחמו בסיחון ובאוג וניצחו אותם. הם כבר נמצאים ממש, הם רואים את הארץ מול עיניהם. ממש, אתה רואה שהענקים זה כבר לא משהו. אתה רואה את הכל מול העיניים. ללכת ליפול בעבודה זרה של בעל פאור. לצערנו, ויהיו מתים במגפה 24,000. ומי שמצליח לעצור את המגפה זה אליהו הנביא, חכמים אמרו פנחס הוא אליהו, כן, שהוא עוצר את המגפה בקנאות קנאתי בתוכם ולוחק את בני ישראל בקנאתי. וזה המעלה של אליהו הנביא, שהוא ממשיך את דרכו של פנחס, שתפקידם לבוא ולומר, לא כאלה חלק יעקב, יש לנו תפקיד, אנחנו צריכים למלא אותו ולהמשיך בשליחות שלנו. אז כל המגפות של שהזכרנו עד עכשיו, כולל גם המתעוננים שלא מוזכר שם המילה מגפה, אבל בפועל זה מה שקרה, כשהם מתאבים לאכול בשר ומתאבים אחרי התאוות הגופניות האלה, גם השם מכה בהם מכה רבה, וגם שם כתוב שהשם חורע פה, אבל לכולם יש רצף אחד. זאת אומרת, יש את המגפות שמקבל פרעו, כשהוא שוכח את, מנסה לעצור את הגאולתם של ישראל, ויש את המגפות חלילה שעם ישראל מקבל, כי הוא שוכח מאין בא ואן הוא הולך. וזה מה שאנחנו מכירים, עם העניין של דוד המלך. יש כתוב ש... המגפה של ימי דוד הייתה מתחילה במילים ויעמוד שטן על ישראל ויסת את דוד למנות את ישראל. יש שטן שמסית את דוד. ויאמר דוד אל יואב ואל שרי העם, לכו ספרו את ישראל מבאר שבע ועד דן והביאו אליי ואדעה את מספרם. יש כתוב מפורש בתורה, כי תישא ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם. ויאמר יואב, מה אכפת לך, דוד, יוסף, אדוני, עלמו, כהם, 100 פעמים, הלא אדוני המלך כולם לאדוני, לעבדים, למה מבקש זאת לאדוני, למה יהיה להשמע לישראל? מה שיואב יודע, דוד אמור לדעת, אבל דוד מתעקש, דבר המלך חזק על יואב, ויצא יואב ותלך בכל ישראל, ויבוא ירושלים, ואז הוא מביא את המספר של דוד, ויראה בעיני האלוהים על הדבר הזה, ויחד את ישראל. ויאמר דוד אלוהים, חטאתי מאוד אשר עשית את הדבר הזה, ואתה עבר נא תבון עבדך כי נשכלתי מאוד. ואומר לה, הקדוש ברוך הוא, תבחר או שיהיה לך 3 שנים רעב, או 3 חודשים שאתה נספה מפני צריך וחרב אויביך למסגת, או 3 ימים חרב השם ודבר בארץ. המגפות נקראות חרב השם. ומלאך השם משחית בכל גבול ישראל, ואתה ראה מה השיב את שלחי דבר. ודוד אומר, צר לי מאוד, אפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. והשם שולח דבר, לא רעב ולא נפילה במלחמה, ויפול מישראל 70,000 איש, וישלח אלוהים מלאך לירושלים שחטה, וכי השחית ראה השם וינחם על הרעב, ויאמר למלאך המשחית, רב אתה ערף ידיך. ומלאך השם עומד עם גורן ארנן היבוסי. הכוונה שזה בהר ציון, בהר הקודש בירושלים. ועשה דוד את עיניו, וירא מלאך השם עומד בין הארץ ובין השמיים, וחרבו שלופה בידו נטויה לירושלים. ויפול דוד והזקנים מכוסים בשקים על פניהם. מתפלל דוד, ואז הוא אוסף כסף מכל עם ישראל. והוא קונה את הגורן של ארנן היבוסי. ויאמר דוד אל ארנן, תנה לי המקום הגורן ואבנה בו מזבח לאדוני בכסף מלא, תנהו לי ותעצר המגפה מעל העם. וארנן היבוסי אומר לדוד, קח בחינם. אומר דוד, לא יעלה להשם עולות חינם. ודוד לוקח מכל ישראל 50 שקל כסף מכל
שבט, סך הכל 600, ומשם דוד מזבח לאדוני, והיה לו עולות ושלמים, והקרא אל אדוני, ויענהו בית מן השמיים על מזבח העולה, ואז ויאמר אדוני למלאך, וישב חרבו אל נדנה. בעת ההיא בראות דוד כי ענה אדוני בגור הנורנה היבוסי, והיזבח שם, ושם נבנה המשכן, ושם עתיד לבנות בית המקדש. רש"י כותב על הפסוק, ולא, ויעמוד שטן על ישראל, ועשת דוד לבנות את ישראל, אומר רש"י, לא ידעתי, למה, מה קרה, למה השם מסית את דוד, כן? ואומר הרמב"ן על התורה, ואני אומר בדרך סברה, שהדבר הזה הוא עונש, נקרא לכם את לשונו מבפנים, הוא אומר זה בדרך סברה, אבל באמת זה כתוב במדרש שוחר טוב, כן? מה הוא אומר? שהיה עונש של ישראל בהתאחר בניין בית הבחירה. שהיה אהרון הולך מאוהל אל אוהל כגר בארץ, ואין השבטים מתעוררים למור, נדרוש את אדוני ונבנה הבית לשמו. כעניין שנאמר, לשכנו תדרשו ובאת שמה. מה פה לשכנו תדרשו? אומר הרמב"ן, תתאמץ, תעשה מאמץ, השתדלות, שיהיה משכן. זה לשכנו, הכוונה, שיהיה משכן. לשכנו תדרשו ובאת שמה. עד שנתעורר דוד לדבר מימים רבים, ולזמן ארוך שנאמר, ויהי כי ישב המלך בביתו, ואדוני הניח לו מסביב מכל אויביו, ויאמר המלך נתן הנביא, אנוכי יושב בבית הרזים, וארון האלוהים יושב בתוך יריעה, כי בתקופת דוד המלך, אלו את ארון השם מקריאת יערים שהוא היה שם, כן, והביאו אותו לירושלים, אבל לא בתוך משכן, אלא בתוך אוהל, יריעה, כן, לא בתוך המקדש כמו שצריך להיות. והנה דוד מנעו השם יתברך, מפני שאמר, כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי, ויתאחר עוד הבניין עד מלוך שלמה. אבל המניעה הייתה על דוד עצמו, לא על עם ישראל. ואילו היו ישראל חפצים בדבר והתעוררו בו מתחילה, היה נעשה בידי אחד מהשופטים, או בימי שאול, או גם בימי דוד, לא על ידו, על ידי עם ישראל. כי אם שבטי ישראל מתעוררים בדבר, לא הוא היה הבונה, אבל ישראל הם היו הבונים. אבל כאשר העם לא השגיחו, ודוד הוא המשגיח והמתעורר, והוא אשר הכין הכל, הוא היה הבונה. והוא איש משפט, הוא מחזיק במידת הדין. ולא הוכשר בבית הרחמים. בית מקדש זה בית הרחמים. ולא, הוא לא יכול להיבנות על ידי דוד שהוא במידת הדין והתוקף. אבל זה בגלל שהוא היוזם. אם לא הוא היה יוזם, אם הם היו היוזמים, אז לא הייתה שום בעיה. ועל כן נתאחר הבית כל ימי דוד בפשיעת ישראל. ועל כן היה הקצף עליהם. ועל כן היה המקום אשר יבחר השם לשום שמו שם, נודע בעונשם ובמגפתם. לכן המלאך שגרם את המגפה בימי דוד, עמד מעל מקום המקדש. לומר להם, זאת הסיבה. זאת הסיבה. הסיבה הייתה העובדה שהם שכחו את התפקיד שלהם. אנחנו ממש רואים את זה בצורת רצף. גם בימי דוד, גם בכל המגפות שהיו לעם ישראל במדבר, וכמובן, אותם מגפות שהיו לפרעה. אבל זה לא רק פה. יש עוד דוגמאות אחרות למגפות בדברי הנביאים, שגם הם כולם מראות לנו שהקדוש ברוך הוא עושה דין. זאת אומרת, כשיש המדרש, ראינו, הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא מביא מגפה על אומות העולם, כדי למקד את השליחות של עם ישראל בירושלים, המדרש, דברי חכמים במדרש, הם בנויים על מה שפסוקים מפורשים, מה שראינו אותם עכשיו, גם אצל דוד וגם מה שראינו בתורה, וגם עוד דוגמאות יש. אנחנו קודם כל נביא את הדוגמה המפורסמת, הדוגמה שקורית על המגפה שהייתה עם צבא מלך אשור. עכשיו כתוב שמלך אשור מגלה את עשרת השבטים שבשומרון,
והוא צר על ירושלים בזמן חזקיהו, שוב חודש ניסן, וכשהוא צר על ירושלים, אומר השם ביד ישעיהו הנביא לחזקיהו המלך, אל תדאג, בגנותי על העיר הזאת להושיעה, למעני ולמען דוד עבדי, ויצא מלאך אדוני ויכה במחנה אשור 185,000, וישכימו בבוקר, והנה כולם פגרים מתים. והשם שומר על ירושלים, מגן עליה, שוב באמצעות מה שהנביא קורא חרב השם. חרב השם זה המגפות. חרב השם באמצעות מגפה פוגעת במלך אשור ומצילה את ירושלים. ומכאן, למה שהזכיר הרב בתחילת דבריו, שזאת הנבואה של זכריה, שאנחנו קוראים אותה, על המגפה שתהיה לעתיד לבוא לאומות העולם. אז הפרק שמדבר פה זה הפרק שמדבר על מלחמת גוג ומגוג, שנאספים עמים רבים אחרי שעם ישראל מתאסף לארץ ישראל, ובאים ואוסף חיל כל הגויים סביב, ובאותה שעה אומר הפסוק, וזאת תהיה המגפה אשר יגוף אדוני את כל העמים אשר צבאו על ירושלים. עמק בשרו ועומד על רגליו, ועיניו תימקנה בחוריהם ושונות תימק בפיהם. למה זה? אומר הפסוק, וישבו וחרם לא יהיה עוד. כל אותם העמים שעושים חרם על עם ישראל, חרם על ירושלים, מנסים לעצור אותנו, מנסים לבטל את המדינה היהודית, מנסים לבטל את מדינת ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תפחד מהם. בגנותי על העיר הזאת להושיעה למעני ולמען דוד עבדי. למעני אומר הקדוש ברוך הוא. כי השם שלי נקרא על העיר הזאת. כי שמך נקרא על עיריך ועל עמך. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, כל אלה שהם מנסים לבטל את הזהות של, של עם ישראל, של מדינת ישראל, לטשטש את, את הזהות שלו. אלה לא יהיה להם שום תקומה. כן, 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 יש גם בימינו אנשים כאלה. אז ברוך השם, אין כל כך הרבה אנטישמיות כמו שהייתה בעבר, בזמן השואה ולפני כן, במשך אלפי שנים. אבל עדיין, יש כאלה שיש להם אנטישמיות. וזה הפסוק בתהילים אומר את זה. אומר דוד המלך בתהילים, שגם בשעה שיש גאולה, כן, השם הלך, תגל לארץ, ישמחו עם רבים, ענן וערפל סביביו, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. יש עדיין צרים, יש עדיין אלה ששונאים את ישראל, אלה שרוצים למחוק את עם ישראל, אלה שרוצים לגרף אותנו מירושלים, אלה שרוצים לגרף אותנו ממקום הקודש, מהר בית השם, אלה שרוצים לגרף אותנו מארץ ישראל, אלה שרוצים שלא תהיה מדינה יהודית. לצערנו, חלקם יושבים בתוכנו. חלקם יושבים בתוכנו, זה כתוב במצע שלהם. כן, אלה המשותפת, כתוב במצע שלהם, שהם רוצים שלא תהיה מדינה יהודית. הם מכריזים, זה גאווה, מכריזים מלחמה על דבר השם. מאיפה החוצפה? אני מדבר על האיראנים. אלה שאומרים שרוצים לשטח את ירושלים, לשטח את תל אביב, לשטח את חיפה. אלה שאומרים שהם רוצים, אומרים מפורש, רוצים להשמיד את מדינת ישראל. אז אומר הרב, שמענו מקודם שהוא אומר, מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא מצטרפת על המעשה אצל אומות העולם. הם לא צריכים לבוא לפה בפועל. הם לא מספיק סבלו מהם. אין צורך שיבוא לפה בפועל. כבר ניסו לבוא בימי בית מלחמת העולם השנייה, ולא עלה בידם. נעצרו בדרך לארץ ישראל, ונבואות רעות לא חייבות להתגשם. כמו שראינו מקודם, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, באים ישראל אומרים, ריבונו של עולם, אמרת 400 שנה, עברו רק 210 שנה. אומר, השם לא מסתכל בחשבונכם, פירוש, נבואה רעה לא חייבת להיות עד תומה. נכון, השם אמר 400 וקראת על זה ברית, ויכול לחתוך את זה ולומר, לא, רק 210 שנים. כן, הקדוש ברוך הוא ככה יכול לומר. אמר שיביא לפה את אומות העולם, אומר, לא, מספיק שהם רק חשבו, מחשבה מצטרפת למעשה,
אבל המגפה שמגיע להם בגלל שהם שנאו את ישראל, תבוא עליהם. זה מה שאומר המדרש שקראנו מקודם, שהזכיר אותו הרב. זה המדרש שאומר, אמר רב חייא בר אבא, נחזור ונקרא את המילים המשמחות והמנחמות האלה, שמסבירות לנו מה קורה כעת בעולם. אמר רב חייא בר אבא, סמוך לימות המשיח, דבר גדול בא לעולם והרשעים קלים. כן, הרשעים קלים, אלה ששונאים את ישראל קלים. והגפנים, סמדה נתנו ריח. אלו הנשארים ועליהם נאמר, והיה נשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. אני צריך להבין שזה לא סתם כל הדבר הזה. דברים חשובים מאוד, חשובים, דברים גדולים, גדולים קורים בעם ישראל. דברים גדולים קורים בעולם. הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו. הוא לא משאיר אותו שישאר ליד המקרה. אלא אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנער את עולמי, אני מאיר אותו. התעוררי, התעוררי, קומי. התנערי מהאפר, קומי. מתעוררים. זה מה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. כל המגפה אותי באה לעורר אותנו. אבל אנחנו צריכים להיזהר שהמגפה לא תיגע בנו. וכשעם ישראל מתעורר בזכות אליהו הנביא, פנחס אליהו, בזכות משה רבנו, עם ישראל מתעורר, אז המגפה לא נוגעת בו. בא אהרון עם הקטורת, המגפה נעצרת, והמגפה נעצרה. בא אליהו הנביא ופנחס עושה תפקידו, המגפה נעצרה. ואנחנו צריכים לדעת, כל אחד ואחד מאיתנו תפקידו לכפר על עם ישראל, בעת הזאת, שלא תיגע בנו, רק בפרעו ובכל עבדה, ולא יבוא המשחית, לא ייתן המשחית לבוא לביתכם לנגוף. אדם צריך להיות מחובר לקורבן פסח, מחובר למחצית השקל, שיזכור תמיד, מאין באת, אולי אתה הולך, זאת העצה הייעוצה להינצל. ברור, צריך ללחוץ ידיים, וצריך להקפיד על כל הראש, משרד הבריאות, זה בצד הטכני, אבל אנחנו מדברים על הצד הרוחני, זה השיעור, זה השיעור. לא ללחוץ ידיים, לא לאהוב אחד השני מרחוק. עד שתעבור, עד יעבור זעם. אבל עיקר העיקרים, עיקר העיקרים, לדעת מאין באת, לאן אתה הולך. זה הדבר הכי חשוב, לזכור את התפקיד שלנו. וזה מה שנאמר, אנחנו וחכמנו תרחו להזכיר לנו את זה, אנחנו קוראים את זה בהפטרות פעמיים. פעם אחת את הנבואה של זכריה, שמדברת על המלחמה הזאת, ופעם שנייה אנחנו קוראים את זה בחזקאל, את נבואה ארוכה וחשובה. בשעה שעם ישראל חוזר לארצו, ביום ההוא בשבט עמי ישראל לבטח, תדע, ובאת ממקומך מירקתי צפון, אתה ועמים רבים איתך, רוכבי סוסים, כולם, קהל גדול וחייל גדול. ואתה רוצה לומר, אני רוצה לפגוע בכם, אומר הפסוק, והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני אדוני. על הפסוק הזה, והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם, על הפסוק הזה נוסד כל הקדיש, אנחנו אומרים אותו כל התפילה, חוזרים אומרים אותו, כי זה הדבר שעוצר את הנגף, שאתה זוכר מה התפקיד של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא נגלה עלינו, מתגדל ומתקדש בחייכון וביומכון על עם ישראל. כשזוכרים את זה, אומרת הגמרא, זה מסלק גזר דין של 70 שנה. זה קורה, מבטל כל מיני גזרות רעות מעם ישראל. מה? מה מבטל את הנגף? מה מבטל גזרות רעות? והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני הגויים רבים. כשאדם זוכר שזה תפקידו של עם ישראל, אתה מתבונן, אתה זוכר?
אתה אומר קדיש בכל הכוונה, מבטל גזרות רעות. כי אמירת הקדיש בכל הכוונה היא לא נותנת לנו לסטות מהדרך. היא מזכירה לנו את הדרך, וכשאתה אומר אותו, זה כמו הקטורת, זה כמו אליהו הנביא, זה כמו כל הדרכים שראינו, איך שעוצרות את המגפה. קדיש, זה עוצר את המגפה. וככה הפסוק אומר, כן? והיה ביום ההוא, אומר הקדוש ברוך הוא, ביום ההוא יהיה נס גדול, שהקדוש ברוך הוא מטהר, מקדף את עם ישראל. וידעו בית ישראל כי אני אדוני אלוהים מן היום ההוא והלאה. ונתתי את כבודי בגויים, וראו כל הגויים את משפטי אשר עשיתי ואת ידי אשר שמתי בהם. זהו, זה הנביא. לכן כה אמר אדוני אלוהים, אתה אשיב את שבות יעקב, וריחמתי את כל בית ישראל, וקניתי לי שם קודשי. ונשאו את כלימתם ואת כל מעלם אשר מעלו בי בשבטם על אדמתם לבטח ואין מחריד, בשובבי אותם מן העמים, וקיבצתי אותם מארצות אויביהם, ונקדשתי בם לעיני גויים רבים. וידעו כי אני אדוני אלוהים, בהגלותי אותם אל הגויים, וכנסתים על אדמתם, ולא אותיר עוד מהם שם. שהקדוש ברוך הוא לא יותיר עוד יהודים בגלויות, ולא אסתיר עוד פניים מהם, אשר שפכתי את רוחי על בית ישראל, נאום אדוני אלוהים. אלה הנבואות שאנחנו קוראים אותן בחגים. לא בכדי, אלא כדי שהזיכרון שלהם הוא הזיכרון שמסיר מעלינו את הנגף, מסיר מעלינו את המגפה. אני אומר את הדברים האלה, אנחנו צריכים לזכור ולהזכיר לעצמנו מה שאמרנו ככה בשעה האחרונה, זה תקציר מכל המקומות שבהם מוזכרת מגפה בתורה, בנביאים ובכתובים. וכשאדם מתבונן בכל המקומות האלה, אז הוא רואה בצורה מאוד ברורה את מה שדיברנו לאורך כל השעה האחרונה, שמגפות מפרעו נועדו להיות חרב השם, לפגוע במי שעוצר את גולתם של ישראל. ואני אומר את זה כאזהרה לכל מי מאומות העולם שחושב לעצור את גולתם של ישראל, תיזהר. אתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא, הוא יפגע בך, ואם הוא מעריך אפו, אבל הוא לא הפקיר את העולם שלו. זה הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הוא גם גואל אותנו, השם צורי וגואלי, גם יצר אותנו וגם גואל אותנו. והקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, וזה אמור לא רק כלפי אומות העולם, גם כלפינו. שגם אנחנו צריכים לדעת להיזהר, לא לשכוח את תפקידנו, כמו שלצערנו ראינו מה קרה לעם ישראל, 40 שנה עקות בדור, ואומר, עם תועה לבבן, והם ידעו דרכי, שנשבעתי באפי, הם הבינו מנוחתי, שזה טעות שטעינו, ועל זה שילמנו את המחיר הנורא. וכן, גם מה שקרה לעם ישראל, עם דוד המלך, יש מכתב שכותב אותו, אבא, עליו השלום, מזכיר את דברי הרמב"ן, האלה שהזכרנו מקודם. דברי הרמב"ן שמסבירים מפני מה היה הנגף בעם ישראל כשהם היו בדבן דוד המלך. דוד המלך, נעים זמורות ישראל, שמסביר ואומר שאנחנו גם צריכים לזכור את זה בימינו, לא לחינם הרמב"ן מזכיר את הדברים האלה. כי הם דברים שיש להם משמעות בכל דור ודור. יש שם יאמר אדם, טוב, מה אני יכול לעשות? מה, אני ראש הממשלה? זה בידיים שלי להקים את בית המקדש, אני דוד המלך. אז זה מה שהרמב"ן אומר, לשכנו תדרשו, אם אנחנו נרצה, אם אנחנו נרצה באמת בית מקדש, זה מה שצריך לעשות. ואדם צריך להבין, ללמוד, להבין מהו תפקידו של בית המקדש ולרצות אותו, לא רק בתיקון חצות, בכל ברכת המזון,
לא רק לקרוא בני אופניים, ממש לרצות אותו, לשיר רחם. הרב אליהו היה רגיל, אוהב לשיר את השיר הזה עם אום קדליבה, על הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, בכל ברכת מעין שלוש, בכל תפילת 18, שאתה אומר ובני ירושלים, תאמר את זה בדמעות של איש, שאתה אומר את צמח דוד, תאמר את זה מכל הלב שלך, שאתה אומר את רצה השם אלוקינו בעמך ישראל, תאמר את זה מכל הלב. חכמינו אמרו שהתפילה נתקנה בגלל זה, כדי שנרצה, נרצה. תפייתה מהרה באהבה תקבל ברצון, בשביל זה, זה נועד, זה המטרה, זו המטרה. ובתפילות אנחנו יכולים לתקן, לתקן, כי זה תפקיד שלנו, זה לא רק תפקיד של דוד המלך, לא אגיד, יבוא הצדיקים הגדולים, המקובלים הגדולים, הם יתפללו, הם יגידו תיקון חצרות, אני בסדר. אני קמתי להתפלל, לא חביבי, אתה את הקדיש מאום קדליבה, באמת, זאת אומרת, כל מילה בקדיש בכל כוחו. הגמרא אומרת שבשעה שישראל אומרים את הקדיש בכל כוחו, כוחם, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם, אוי לו לאב שגלה את בניו, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. כך הגמרא אומרת, והזר אומר שאומרים את הקדיש בכל התוקף, זה משבר קליפין בישין, כן, קליפין בישין, מנעולין דה פרזלה, שרשראין דה פרזלה, שובר את כל מחיצות הברזל שיש בין ישראל לאביהם שבשמיים. כן, וזה גם כן בעיקר, כמו שאנחנו מבינים, עוצר את המגפה. אז זו ההשתדלות שאנחנו צריכים לעשות, כולנו, להתעורר, להתעורר, להתעורר בשעה הזאת, ולהבין מה השם הולך השואל מעמך, להתעורר באהבת השם, להתעורר בדרישת המקדש, ולעשות את השליחות שלנו, את החלק שלנו בדברים האלה. ויהיה רצון שהדברים שאנחנו כעת מדברים, כמו שהרב היה אומר, הם בורים מלאכים. כשאנחנו כולנו פה לומדים ביחד, אני ואתם, כולנו לומדים ביחד את החשיבות, את הערך, את המעלה של דרישת המקדש, הדברים האלה עושים רושם ומעוררים, וצריך לחזור עליהם. לא רק עכשיו שאנחנו מתעוררים מתוך הלימוד, אלא זה דבר שאדם צריך לזכור אותו כל יום, כל ברכת מזון, כל הזמן, כל קדיש. אל תיתן קדיש שיעבור עליך בלי תשומת לב. זה עבודה. לכן התפילה נקראת עבודה. יהיה רצון שמתוך כך נזכה, יראו עינינו, וישמח ליבנו, ותגן נפשנו, וקוים בנו. ההבטחה, אותם פסוקים שנאמרו, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים במהרה בימינו, אמן ואמן.